You won't know what hit you. Have some fun. Let's get this mission started. יאללה, צ'אט. מה קורה? רגע. This will be a good fight. Got you in my sights. חכו, אני מודיע בשרת. על הצ'אט. רגע, אני טיפה אחליש. ממש חזק. איך אתם צ'אט? יאללה. אחי, אני התחלתי את הלייב כי אני שמעתי את לבלים אומר שאולי יהיה God of War, תאריך ל-God of War, ואני חייב לראות את זה. הם עכשיו מדברים על איזה... מה זה סטריט פייטר, אחי? כאילו, מורטל קומבט אבל גרוע. נשבע. 2020... אני רואה זה אולי בלחץ מהאנשים שאשכרה מתלהבים מזה. Brand new game announcement here at Summer Game Fest. Check. Summer Game Fest? Brand new game, אחי, כל ה-small developers הם התקווה של הגיימינג. אני באמת חושב ככה. זה לא... זה פרוסטפאנק? פרוסטפאנק 2? Our mission was to enter the Tantalus base, locate the comsat relay, and bring it back. כל הכתוביות. We found the relay, but there was a problem. Get that door closed now, Private. לא, זה לא עובד, זה לא עובד. בלי כתוביות, בלי כתוביות. Ray didn't make it. Releases of what these. Willis, take the lead. Willis, take the lead. לא, את האמת זה נראה קצת מעניין. מה זה כאילו חייזרים? A new kind of evil. כן, זה חייב להיות חייזרים. כן, This wasn't human. זה זומבים? לא, זה חייזרים. זה פרדטור. מה זה, משחק? אחי. נראה טוב כתוב. אחי, הם השאירו אותו מאחור. I don't know what I saw in there. But I know when I close my eyes, I still see it. הפרדטור. Now everyone's dead. דווקא נראה לי אני אשחק, זה נראה משחק ממש טוב. And someone needs to. אני רק רוצה לראות גיימפליי. כי פתאום זה 2D Tower Defense. Aliens. Dark Descent. לא, אני לא נוגע בזה. אחי, אמרתי, אתם רואים למה הגיימפליי כל כך חשוב? כי בסופו של דבר, כל משחק עם הטריילר הכי משוגע והכי 3D בעולם יכול להיות 2D Tower Defense, כמו החרא הזה. Today, I am thrilled to get to show you the first raw gameplay alongside its creator, Glenn Schofield. But first, here's the הפרדטור יכול להיות משחק אימה, בתור משחק אימה ממש טוב. trailer with a little more gore. מה עכשיו? קרב
קרפטון. Take a look outside. Did you know that they call Callisto the dead moon? משחק אימה? Would have been if I hadn't. זה דומה נו. איך קוראים למשחק הזה שאתה פשוט... זה ווקינג סימולטור. Death Stranding, משהו כזה. אותו דבר? המשך? Is entirely in my hands. כן, Death Stranding, משהו כזה. Rebirth. הייתי משחק, זה נראה טוב. אם זה יהיה משחק אימה, כן? זה נראה טוב. אחי, הייתי משחק. נשבע הייתי משחק. I just love that last part. דווקא נראה מפחיד. Gives me chills every time. אחי, מה קורה עם השיער שלי? יש המון דם. חוץ מזה עוד משהו? אני דווקא אוהב משחקי מה שאתה נלחם בהם. כאילו אשכרה יש לך אופציה אחרת חוץ מלברוח. Welcome to your new home. איך קוראים לזה? קוליסטו. הייתי משחק בזה דווקא. That's right, we know what you wanted to see, and joining me now, Glenn Schofield. לא, חלס בלי... First of all, congratulations, this game looks... לא, אני לא רפן. The fact that you have built this team... אחי, בלי עכשיו רעיונות, אין לי כוח לרעיונות. Shipping this December, all in COVID, blows me away, so congratulations. Yeah, thanks, man. Thanks for having us. I really do appreciate it, Jeff. And you know, for רעיונות. I want to thank you for all you've done for the game industry. רעיונות. You've been, what, 16, 17 years now, and you've been an ambassador. You've amplified new games. אחי, נשבע, היה את הגיים אנאונסמנט של אתמול. הכל היה רעיונות, כל המשחקים המשעממים נתנו להם רעיון, המפתחים שלהם רעיון. זה היה בלתי נסבל. אני פשוט רוצה לראות את ה-God of War, כאילו, טריילר. אחי, אני רוצה לראות אותו גיימפליי של God of War או תאריך יציאה. אני הראשון שהולך לשחק בזה בארץ, נשבע. הגרביטי גן, אחי, גריז מוד עשו את זה לפני 10 שנים. משחקים של בחירה? וואי, לא יודע, פעם אחרונה ששחקתי משחקים עם בחירה, אני הרגשתי כאילו, זה נשמע מוזר, אבל אני הרגשתי כאילו מגבילים אותי בבחירות. כאילו, היה כל כך הרבה דברים אחרים שיכולתי לבחור ולבצע, אבל משחק רצה שאני אעשה או אופציה א' או אופציה ב'. זה מאוד מגביל אותי. אחי, אני רוצה God of War, לא אכפת לי, אני רוצה גם את המשחקים של הדבלופרס הקטנים. האינדי גיימס הם אלו שיסחבו את הגיימינג העתידי. מה זה עוד טריילר? כי זה עוד טריילר שזה, זה דווקא, גם יש לזה עלילה. אחי, אני הייתי משחק בזה. זה נראה משחק סולידי של 150 שקל. אבל כאלה שהיו להם באמת משמעות על הבחירה. כן, משחקים שכאילו יש כמה סופים וזה, אבל לא יודע, אני מרגיש כאילו המשחקים האלו מגבילים אותי ברמה מסוימת. אני משחק משחק כזה שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, ולא משנה מה אתה עושה, בסוף זה יוביל לסוף אחד. גם משחקי בחירה, לפחות אלו שאני שיחקתי, הם די אוטיסטים.
וואלה, אני פחות אהבתי את כל העניין של הגרביטי גן, כי זה די נדוש. אבל וואלה, זה תמיד כיף גרביטי גן. אתם לא מבינים כמה זה כיף להתעסק ולשחק עם הגרביטציה. ואתם לא מבינים כמה זה קשה לתכנת את זה. אבל אחי, מי בחרו שישחק במשחק הזה? במי בחרו? לא, זה משחק סולידי, זה נראה טוב. אבל פשוט, זה לא טריילר אפילינג. זה לא מספק. לא, אני הייתי משחק בזה. מה קורה פלקס ביס? וואי, הגרביטי גם נראה כיף. וזה באמת נראה כיף. הקרבק, תראו משהו. אני סבבה. רואים את המוות הנוראי הזה. דווקא האנימציה והגרפיקס נראים ממש טובים. This October, Call of Duty Modern Warfare 2 arrives. עוד Call of Duty. For a modern-day action game, and today we're about to show you the world premiere of its gameplay with a level playthrough. To tell us more, let's head to the port of Long Beach to check in with Johanna Ferris, the head of Call of Duty. אחי, לאף אחד לא אכפת מ-Call of Duty מאז 2014. Hi everyone. In 2019, Modern Warfare changed everything. And on October 28th, we usher in a new era of Call of Duty with the launch of Modern Warfare 2. We are back, we are bigger, and we are bringing the entire team. לא, נראה לי שיהיה, כי המון מהמשחקים כאן, או לפחות המשחקים שראינו, הם כאילו אפשריים זה החרא הזה. מה זה הדבר הזה? לפני שעתיים? מה? אחי, היו כאן המון טריילרים שאני פספסתי? שתדע, זה לא 400 שקל? המודרן וורפר 2? שתדע דווקא שהמון מהמשחקים כאן, או לפחות מה שראיתי, הם כאילו משחקים שהולכים לקונסולס. אז סביר להניח שגם הכריזו על God of War. אחי, אני לא זוכר את זה, לא ראיתי את זה. זה משחק של One Piece. בוא נראה הטריילר. לא ראיתי את הטריילר הזה. 400 אחי, לאף אחד לא אכפת מ-Call of Duty כבר. לאף אחד לא אכפת. זה לא משחק לטלפון הזה? משחק שנראה משחק לטלפון? הנה זה. טריילר חדש? או שזה סתם זה? אחי, זה גם משחק שהעלילה שלו, הפאקינג אודה עושה אותו. איזה מגניב זה? אוי. One Piece RPG? RPG? אחי, כל פעם שאני רואה את זה, כל פעם שאני רואה את הקוביות האלו, זה מזכיר לי את הקוביות מג'אמפ פורס, ואז אני נזכר כמה ג'אמפ פורס היה חרא.
ים של גנבים? תראו גיימפליי. זה RPG. זה RPG, מה? זה כאילו טאון בייס, נכון? אחי, ה-DLC של קאפט, כן, אני מצפה לזה. בסוף החודש, כן, 30 ליוני. וואלה, אני מפחד. רגע, חכו. One Piece אודיסי. לא, זה כבר לא One Piece, נכון? לא נראה לי זה One Piece. אני מפחד שימו עם ה-Call of Duty? לא אחי, לא שימו עם ה-Call of Duty. אני מפחד נו. מה רציתי להגיד? אני מפחד שזה יהיה כמו הסוניק פרונטירס וכמו Shadow of the Colossus, שזה פשוט אזורים ענקיים אבל הם מאוד ריקים. הם מאוד מאוד ריקים, זה מאוד משעמם. זה הבעיה היחידה שלי עם סוניק פרונטירס. אחי, בא לי משחק עולם פתוח עם מלא קונספטים מחוברים של אזור יערות קסומים, אזור של ימי הביניים עתידי, מה כאילו פאקינג כמו בסרט הזה לגו מובי. תשמע, כן, בא לי, אם כבר מדברים על ציפיות, אני חשבתי שהמשחק הבא של One Piece יהיה פשוט MMO ענקי, ממש, MMO ענקי. שזה פשוט, אתה משחק אונליין עם חברים, כל אחד יש לו סיכוי למצוא פרי שטן, ליצור צוות פיראטים שלם, יש איבנטים, זה מטורף. זה מטורף, תדמיינו איבנט, אתה וחברים שלך והגנג שלך והצוות פיראטים שלך, אוקיי? אתה הקפטן או אתה הטבח, ואתם פשוט נלחמים בביג מאם. ולכל אחד גם יש באונטיז. זה פוטנציאל ענקי לוואן פיס שאף אחד לא מממש. זה נראה גם מה שאמרתי פעם קודמת, שירות הטריילר הראשון. לא ידועים מראש. אחי, אתה הולך על דברים ג'נריים, ברור שזה ברור מאליו. אם אתה הולך על דברים ג'נריים כמו ימי הביניים וזה, וקאובויז, אז כאילו, אתה יכול למצות את זה מאוד במהירות. אבל נגיד וואן פיס, לא, כי יש איזה אלפי איים. אני באמת חושב שצריך, כאילו, האופן וורלד של המשחק MMO הזה של וואן פיס, צריך להיות כמו המשחק... שכחתי את השם שלו. איך קוראים למשחק הזה עם הביליון כוכבים, פלנטות, whatever. איך קוראים לזה? תחפש בגוגל כמו איזה אוטיסט. A game with lots of planets. No Man's Sky, כן, No Man's Sky. צריך כאילו open world כזה גדול, אבל זה משחק One Piece. ואיך זה יעבוד שאתה נכנס למשחק? לא, אתה יכול לעשות כאילו קסם, וכל אזור בעולם הזה המיוחד הזה, הג'נרי, יש קסם מיוחד. אז אם אתה נגיד קאובוי, אז יש לך יכולות, לא יודע, יכולות אש, משהו כזה. יכולת לצלוב את ישו, מאיפה אני יודע? אתה יכול להיות יצירתי עם זה. זה לא מה אתה יכול, זה מה אפשר. אתה יכול הכל. לא אתה משחקי עולם פתוח, כי ברובם יש מלא אזורים מתים. זה תלוי, אם זה מסי ו-MMO, אז זה כאילו כל השחקנים האחרים ממלאים את המקומות הרכים האלו, כמו בים של גנבים. ים של גנבים, כן, מדי פעם אתה נכנס לים והוא די ריק, הוא די שומם. אבל כשאתה נכנס עם חברים לים, וכשאתה נלחם נגד אנשים בים, זה פי 1000 יותר כיף. נגיד מי יכול להם אלופי אחרי מה שקרה במנגה?
אחי, זה פילר, כל המשחקים האלו הם פילר, וסליחה שאני אומר את זה, אבל אם זה לא היה, כאילו, זה RPG, זה לא MMO, אז הציפיות שלי יורדות, וגם כן, כל משחקי האנימה, כל משחק האנימה, אני שם דגש, זה חוק מספר 1 בכל תעשיית משחקי מחשב, כל משחק האנימה גרוע. האם אני עדיין הולך לשחק בו? כן. כי זה פאקינג וואן פיס ואני חסר חיים. אבל כל משחק אנימה, לא משנה איזה אנימה, גרוע. גרוע ממש. ג' ריש ו' עין, גרוע. אחי, כמה זמן הכל עובד אותי הזה יהיה? בוא נראה איך הצ'אט מגיב. איזה אוטיסטים נשבע. גן גו בר. אחי, באמת משעמם. 28 לאוקטובר. אחי, זה הולך להיות פלופ רציני. זה הולך להיות פלופ רציני. אפשר לדלג על זה? אחי, אין לי כוח לרעיונות האלו, זה לא מעניין אף אחד. אם חושבים שגיימרים אשכרה מתעניינים בזה, אז הם משקרים. מה זה? אנושי... מה זה? מה זה? תטפה כבר. מה זה? קסטום. כאילו אני לא זוכר שמישהו אשכרה היה באיזה לייב, באיזה סטרים, ואשכרה אמר הוא מאוד מעניין, המשחק הזה נראה מאוד מעניין למרות שזה משחק 2D RPG. אני אשמח לשמוע הרצאה של, לא יודע, רבע שעה, לראות איך הם ישנו את תעשיית הגיימינג, איך הם ישנו את העולם, את התפיסה העל-חושית. נשבע בגיים אנאונסמנט אתמול, הם פשוט דיברו איזה שעה וחצי על משחק של חתולים שעשו מלא פירות שטן. כן, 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 זה ליטרלי הפן סרוויס שכל מעריץ וואן פיס רוצה. גם גיימרים שהם לא מעריצי וואן פיס יאהבו את זה. דמיינו פשוט איבנטים, אתה נלחם נגד המרינס, מרין פורד 2.0, נלחם נגד יונקו. כן. הדבר היחידי שאי פעם קרוב לזה זה שרתים במיינקראפט. אחי, צריך יותר MMOs. MMOs של אנימה. המון אנשים אהבו MMOs של אנימה. לא אכפת לי. אחי, תן לי דלג על זה כבר. אל, אני רוצה את כל הצ'אט אל. וומן מומנט. W, אחי, רק ורג'ן זו, אשכרה מתעניינים בזה היום. כל ה... זה, מה? מה קרה כאן? Sometimes all I think about you. בדרך לאולגה. רייד שדו לג'נדס זה MMO, אבל אתה מבין שיש הבדל, זה פאקינג משחק לטלפון. אף אחד לא רוצה משחק לטלפון. תגיד איך מישהו יכול היה עם אלוף אחרי שהוא שבר את קיידו וגילה את גיר 5? אף אחד. הוא? A classic PC gaming franchise is coming back with a מי? sequel over 30 years after its first release. רימאסטר? I love this game when I was growing up. 30 שנה. לא רימאסטר, אני שונא משחקים רימאסטרד. כן, זה אחד טוב. מה זה? 30 שנה אחרי זה.
אחי, אף אחד לא מתעניין בגרסת רימאסטרד למשחק מלפני 30 שנה. כאילו, לפני שאתה מציע רעיון כזה מחברת משחקים, אתה צריך לשאול את עצמך, רגע, אולי אני צריך להסתכל במראה, להגיד את המשפט הזה, לשים דברים בפרופורציות, לפני שאני עושה את החרא הזה. כי אני יכול להגיד לכם שאף אחד לא הולך לשחק במשחק הזה. פלשבק 2. טוב שנזכרו. זה כל כך משעמם נשמע. רגע. אני הולך לישון, כשמשהו מעניין יקרה תקראו לי. תצעקו. has put together an in-depth look at the gameplay of this dark fantasy first-person shooter which will enter early access soon. I am so excited to play this, and I bet you will be too after you see this. מה זה? מה זה? אחי, יש בזה אלמנטים שאני אוהב, אבל זה נראה דלוח. זה נראה כאילו הם שכחו כאן איזה סאונד אפקט. כאילו הם שכחו כאן רגש. זה נראה טוב, כן, יש כאן קונספט שאני אוהב, אבל זה מרגיש לי כאילו הם שכחו כאן משהו, זה מרגיש שקט מדי. וזה לא שקט לפני הסערה, זה פשוט שקט. זה כמו שאני אשחק מודרן וורפר ואשים מוזיקה של נינטנדו ברקע. זה נראה טוב, כן, אבל לא יודע, זה חסר לי כאן משהו. טוב, חזרתי לישון. כן, המוזיקה לא במקום. זה לא רק המוזיקה, זה לא יודע, זה מרגיש לי חלש. סייברפאנק מפולין. Officer Taylor, Medlog 29. Today, I can't believe what I saw. Back to the future. Fuck. Solace, everything okay in there? מה זה? לא יודע, אני עדיין כזה חצי רדום. זה משהו מעניין? לפי הטריילר, אני לא אהבתי את הגיימפליי, אבל יש הרגישה שיש לזה אחלה עלילה. That's something brand new, and look who it is. Troy and Roger in. לא, זה מרגיש חלש המשחק הקודם, הוא הרגיש חלש. היה לזה קונספט טוב, אבל זה הרגיש חלש. היה משהו מעניין, המשחק של וואן פיס, מה עוד היה? היה איזה משחק אקשן נחמד. The battle we've been waiting to see. אבל לא זוכר יותר מזה.
We can't wait to show you what we've been working on. And by the way, Jeff, this looks awesome. רעיון מומנט. Thanks for having us. איך אני אוהב רעיון כשמכריזים על משחקים? One of the first major ones for a while, and I play a character by the name of Jack Leary. He's a maintenance engineer on a remote Martian mining post. Okay. His job is to make sure that none of the equipment breaks down while it's on their graveyard shift. The graveyard shift meaning Mars and Earth are really far apart from each other and their orbits around the sun. So help is not a simple call away. I gotta ask, I think a lot of people will see this thing and they'll probably wonder, you know, it's a new team, right? Independent studio in Europe that's making this, but with huge production values. I'm curious, like, how did you guys get attached to this? Tell us a bit about the background. I will say that 2020 to me was the most impactful year for games. לייב שנה נאמבר 2, whoa! Pandemic, and that forced the way that we looked at everything as a society, but also the way this industry functioned. But it was also brand new consoles. אתם יודעים, אני ישנתי איזה שנת 4 שעות, אז אני ממש לא עייף. אני האחרון עכשיו שידע. Just like anybody else, we got reached out. James Tinsdale with this brand new studio said we'd like for you to consider being a part of this game, and walk through a very brief description of what the experience was going to be like. In the very beginning, he said, actually, Ori, give us סרטון שעשית בטיקטוק. It's a tight thriller. We want it to feel like Dead הוא אמר Space לי, meets הוא אמר באינסטגרם שהוא פורש לאיזה תקופה. לפי מה שהבנתי. זה למה אני גם פחות תוקף אותו, מעלה לסרטונים. Brand new energy, and of course, I get to work with one המשחק ה-20 של Call of Duty. privilege of getting to see this guy and watching him in וואו, action. I love משחק השנה, משחק משנה כללים, שובר את תקרת הגיימינג. כל מה שאומרים ברעיונות האלו, איך המשחק שלי הולך לשבור את הציפיות של כולם, להיות משחק השנה, משחק העשור. לא, זה כל כך משעמם. לא אכפת לי משחק 2D של חתולים שעוברים בין ממדים, לאף אחד לא אכפת מזה. זה לא הולך לשבור שום תקרת זכוכית. Like we said, it's a very tight thriller. So you're moving very fast-paced through this world. You'll be גם כל הקמפניז הגדולים על Call of Duty למיניהם שמשחררים 20 משחקים אותו דבר ואומרים כל אחד מהם הולך לשבור עולמות, הולך להיות משנה כללים ומדברים על זה כאילו זה עכשיו הפורטל החדש. There is a lot of action in this game. זה למה אני חושב באמת שמשחקי אינדי ומפתחים אינדים הם אלו שיסחבו את גיימינג העתיד. כי הם אלו שלא עפים על עצמם ועושים דברים בשביל כסף. Breath of the Wild 2 יכול להיות, אבל זה יותר על סטים ופלייסטיישן, אז לא נראה לי. יכול להיות מאוד שהוא יהיה God of War, אני מחכה לזה. And after an hour, he comes to us and he goes, it was like a recovery program. It was 12 steps. And he walked us through this incredible fight. And about halfway through, I started tuning him out. And I was like, hey, man, I just want to let you know, I've got no ego about this, but I can do a lot of things, but I can't do this. יוצא Half-Life 3? Oh, you can. לא, אתה צוחק עליי, נכון? Half-Life 3. איזה בדיחה, כמו שהגידו שעכשיו יוצא פורטל 3. רגע, אחי, פורטל 3. כן, אני רואה. Next up, keeping up with the space theme, it's time to world premiere a very exciting Among game Us 2? which will feature a musical score by industry legend Mick Gordon. This one is going to grab Among you. Us VR? We're so honored to debut it. Among Us VR? Among Us? מה זה? טוב, אני יושב, אני לא יכול להישאר ככה יותר מדי זמן. אני מקבל עקמת. סליים רנג'ר 2, אני מאוד מקווה שזה יהיה אשכרה משחק משלו, ולא סקינים חדשים לסליימים קודמים. אלien איקס? אחי. אחי, מה זה המצלמה הזאת? זה אאוטלסט? אאוטלסט בחלל? תכף אין מושג מה העלילה של אאוטלסט.
אחי, זה מפלצות רובוטים? זה כאילו רובוטים שקיבלו מודעות? אחי, זה נראה מגניב. אני הייתי משחק בזה, איך קוראים לזה אבל? איך קוראים לזה? Doesn't that look great? That was routine coming to Xbox and PC. צריך לשחק של לגו, עולם פתוח? לא, לא, לא. רק לילדים אכפת מלגו. Now it's time to check in with a very special guest who's been in his fair share of video games, including most recently Fortnite as the Foundation. Dwayne Johnson, welcome to Summer Game Fest. How are you? What's up, everybody? And what's up, Jeff? And what is up to the Summer Game Fest audience and everybody inside the epic IMAX theaters? Dwayne Johnson here, coming at you from my Iron Paradise, the very hot and sweaty and smelly Iron אחי, זה הבן אדם האחרון שציפיתי שיראה בגיימפסט. You guys know me by הוא לא באמת שותה את זה. רק אומר. אחי, איזה משחקים דרוק ישחק? די, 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 די. די. אוהב פופולריות. יודעים אני אעשה פול, אני אעשה פול. You guys also know me as the greatest and most electrifying surprise in gaming that happened. You know me as the Foundation. And I gotta tell you guys, number one, thank you so much for the crazy response of me becoming the Foundation, but also I gotta say that, you know, I've had such a pleasure working with Epic Games and the teams over there, and we cannot wait to show you what we have in store for the future. And speaking of the future, in the future, you will also know me as Black Adam. Black Adam, as millions of you know, the Black Adam mythology. He is ruthless, he is unstoppable. And for those who don't, I always like to say a quick tutorial is this. תצביעו והשפיעו. Black Adam has the powers of Superman, but the only difference יש הרגשה שהוא ישחק המון ספיידרמן. Superman's weakness is magic, and Black Adam's יש הרגשה שהוא משחק ספיידרמן. So you do the math. October 21st, I cannot wait for you guys to see Black Adam around the world. Black Adam? And you guys will לא יודע, זה משחק שהוא קשור אליו? The DC universe change. It has been an אוקיי, זה די מצחיק, זה די מצחיק. It is a role that's in my DNA and that I was born to play. I'm honored to see you guys on October 21st. So until then, אני אחכה עוד טיפה ואז אני אחזור למיטה. Stay safe, stay focused. ספונסר, זה אפילו לא פתוח, האנרג'י דרינק אפילו לא פתוח. תראו, תראו שנייה. Man in Black, מה? So until then, stay healthy, stay safe. רגע, הוא אפילו לא פתח את זה, עדיין יש לו שכבת אלומיניום. Man in Black? What have your powers ever given to you? The Rocky Men in Black? Nothing but heartache. I was a slave until I died. לא, זה לא Men in Black, fuck. I was reborn a god. אחי, זה רק כמו טריילר לסרט. Now, I kneel before no one. מה זה? You can be the destroyer. ראיתי את זה. ראיתי את זה איפשהו. Or you can be its savior. זה שזם. זה שזם, נכון? That's up to you. Behind you! Did he just catch a rocket? He got a rocket. ככה זה שזם. בלק אדם. אחי, זה השזם בלוגו שלו. מה זה? Watch Dogs? אחי, זה נראה כמו Watch Dogs. זה הנבל של שזם, רוורס שזם, כמו רוורס פלאש.
רק אני לא ידעתי אם זה כאילו סרט או משחק. זה נראה לי סרט. נראה לי הם עושים ספונסר לסרט. מה זה המשחק הזה? נראה כיף עם חברים. רק שיהיה לחברים. אחי, בפועל המשחק הזה נראה משעמם. לא, יש בזה משהו מקסים כזה. בורדרלנדס דווקא הזכיר לי טים פורטס 2 לשנייה. בסדר. 10 ליוני. זה נראה חמוד, יש בזה אלמנטים חמודים. נינטנדו סוויץ', הסרט של מריו, נראה לי. אכפת מספלטון. גם עם מונסטר האנטר או קאפד, כן, לזה אני מחכה. רגע, מה? חשבתי ראיתי דמו, available דמו. Your games, your way. וואו. עדכון ל-TF2, להציל ל-TF2. פול גייז. אחי, זה טריילר חמוד. דמיינו אפוקליפסה שכולם פשוט הופכים לדמיות מפול גייז. וואי, נשמע אני רוצה לשחק פול גייז עוד פעם. כן, זה משחק חמוד סך הכל. גם לא, אין לי בעיה אם הוא יהיה טרנדי עוד פעם. אחי, תדמיינו להסביר מה זה פול גייז, זה סבא וסבתא שלכם. וואי, זה משחק שהייתי משחק עם איזה אח קטן. – 21 ליוני. נחמד. נחמד. אחי, משחקי מריו. רק שתי הצבעות. All right, back to another new game announcement. We're going to announce a brand new game and universe from a new team of legendary developers. Check this out. פורטל 3. פרוסט ג'יינט. לא מכיר אותם. הם אינדי, אז אני... התחלה טובה. אנסו! היה לי... איתוש. Signal's breaking up. Command, I'll do one last scan. See you soon. Over. זה מעניין. Okay, hurry. אחי, אני רוצה יותר מידע עכשיו על המשחק הזה. נראה שכבר משחק טוב. Command, I may be onto something. ואז חוזרים לעבר. מגן? אוקיי, אז... זה פייטינג גיים?
זה נראה מגניב, אבל אני רוצה לדעת, כאילו, עוד. טייטנפול 2, גרסת אנשים. מה קורה? אורין גריי. טייטנפול 2, לא, זה באמת נראה כמו טייטנפול 2. יש לי אחלה ערוץ, תודה. אי חיידקי בנות, סתם. אחי, תראו לי גיימפליי כבר, אני רוצה... זה מה שמושך אותי, הגיימפליי. לא אכפת לי הרעיונות ולא אכפת לי הטריילרים, אני רוצה את הגיימפליי. כי בסופו של דבר הגיימפליי זה הדבר אולי הכי חשוב שיש למשחק להציע. סטורם גייט. בטא 2023? אחי, גיימפליי. וורפרם? אני לא מכיר את זה. אחי, גיימפליי? אחי, אין גיימפליי? There you have it, Tim. Congratulations. There you have it. Stormgate is real. We have a זה לא name and מספק. some details. So first of all, congratulations. מה היה עד עכשיו? מה היה עד עכשיו? משהו טוב עד עכשיו. Brand new franchise. What is הסרט של דה קוק. All right, so stormgates are portals. Call of Duty לאף אחד לא אכפת. A massive solar storm. מה זה? that unleashed המשחק הזה. future Earth. כן, המשחק הזה. את זה אני אהבתי עם הפורטל גן. ואז היה גם את זה. זה דווקא היה משעמם דווקא. אני אומר, דווקא המון. ואז כאן זה משחקים שכבר ידענו עליהם. אחי, אני השתכנעתי מהטריילר, אבל אני רוצה עוד גיימפליי. זה לא מספק אותי הרעיון הזה. Absolutely. But the first thing I want to say is we are very consciously trying to stay true to what players already love about RTS, where we're really trying to push the genre and be innovative. First off, approachability. For one thing, אנחנו הולכים לשבור את גבולות הגיימינג בפעם המיליון. ואז אנחנו הולכים להיכשל כי המשחק שלנו יהיה פלופ רציני. לא, אני מתעניין במשחק הזה, אבל שהראו... אני אקח את המשחק הזה ברצינות כשהראו גיימפליי. And as a little surprise, I think we've got some first kind of work in progress images from the game, right? Yeah, these are still very much still being worked on, but some shots of actual assets that we're building in Unreal Engine 5. Wow, well, I love it. אחי, למה? הנה, אתם רואים, זה הפלופ הרציני. מראים לכם טריילר גדול, ככה שופע וזה, ואז זה פאקינג RPG based, Tower Defense. זה כל כך מאכזב, זה כל כך לא תואם לטריילר, זה מה שמעצבן אותי. Get ready, and I'm just so thrilled that there is a brand new RTS franchise coming from you guys and your background and what you did, you know, at Blizzard and StarCraft. We're so excited about it. אחי, זה בליזארד. על מה התלוננתי, זה פאקינג בליזארד. איזה תקוות היו לי לבליזארד. All right, Frost Giant, Stormgate, keep an eye out for it. Now it's time for another indie game announcement that I'm excited to share with you. High Water. Check this one out. High Water? אחי, אני אוהב משחקי אינדי. Good morning, High Water dwellers. High Water Pirate Radio keeping you in the know with our flow. Alphaville authorities continue to develop options that Alphaville elites are planning to evacuate to Mars. True or not, the one thing we can't deny is that the world ended on a sunny day. זה עצוב. זה נהיה משמח לעצוב. אבל זה נראה יפה. אני אוהב את הגרפיקות המינימליסטיות. וואלה, יפה. יפה, יפה. נראה משחק יפה, את האמת. עם מסר כזה. שמן, מסר שמן. לא גיימפליי מטורף, כן? אבל בסדר, לפחות יש בזה סיפור מעניין. High Water.
אני נגיד הייתי משחק בזה, זה משחק חמוד. שהייתי משחק בזה, או רואה גיימפליי של זה, ואשכרה מתעניין, בשביל המסר. טוב, אני חוזר למיטה. לא, לאוקראינה. איך מערבים את אוקראינה ובעיות פוליטיות לכל דבר. The team had long hoped to reveal a new trailer here today, but were understandably unable to complete it in time. Guys, I just want to say we're thinking of you and all the developers impacted by the conflict and hope to be able to share your work at a future show. All right, our next game is an official selection of the Tribeca Games Festival. It's American Arcadia, where you play Trevor, whose life is being televised with the viewing population constantly voting you up or אחי, כל פעם שנכנס למיטה, משחקים מעניינים קורים. Running for your life. Check this out. אני כמו קמע המזל, אבל הפוך. Out of the blue. Picture a city where technology and science go hand in hand with fun and entertainment. My grandfather, Elijah Walton, had a dream to build the city of tomorrow. That dream is now a reality, and that city is Arcadia. A 43-square-mile metropolis where each and every citizen enjoys a life of luxury and comfort. Broadcast live 24 hours a day, 7 days a week on every digital platform. American Arcadia. Control. Subject on the run on camera 4025. Interrupt broadcast immediately. אחי, זה נראה מעניין. אחי, זה מבדר. Listen to me. We can't allow Trevor Hills to escape under any circumstances. Trevor, can you hear me? Be careful and don't make a sound. Don't worry. I'm going to get you out of there. רגע, fuck, רגע. We've made it to the beach. Next up is a sequel we've all been anticipating for a long time. Trouble in Paradise, and watch out, you don't want to get bitten. After many years of rumors, we finally get an update on this much anticipated sequel. חשמל סטטי. חשמל סטטי. קופי סטן? מה? ג'ורדנס. GTA 6? GTA 6. אחי, גוד סימולטור. אחי, זה הדבר האחרון שציפיתי אליו. אחי, מה? אחי, איזה סימולטור. אחי, האנאונסמנט הכי טוב עד עכשיו, נשבע. 3? יש 2? איך לבלים הגיב לזה? 3? הנה, 3? לא, לא מעניין אותי, זה ממש לא מעניין אותי, אני מדלג על זה. גוד סימולטור, אני לא שחקתי את הראשונים, אז אני לא יודע מה לצפות מזה. מה קורה פלופה? איך קוראים למשחק הקודם? אמריקן ארקדה. זה מעניין, לזה אני עושה וויש ליסט. אמריקן
אמריקן ארקיידה. מתי זה יוצא? יש תאריך? לא, אין תאריך. אחי, אני צריך לחכות למשחקים. אחי, זה כל כך לא מעניין משחקים של מארוול. גוד סימולטור נראה מטורף, אני לא ראיתי, אני כאילו לא, אני ראיתי ממש קצת מהקודמים, אבל אין לי מה להשוות, זה העניין. אין לי ציפיות גם. אנחנו חיים בעולם שבו יש גוד סימולטור 3, אבל לא תאריך לגד אוף וור החדש. אתם מבינים איזה עולם זה? אחי, אני נרדם כאן. אני נרדם. אומייגאד, ספיידרמן, עכשיו בתור מריץ טובי מגווייר אני חייב לקנות משחק ב-200 שקל, משחק לא מעניין, כמו משחק אבנג'רס. אחי, זה רק טריילר, חכו, כולם מתלהבים, אומייגאד, זה רק טריילר, חכו שתראו את הגיימפליי, הגיימפליי יהיה פאקינג ליג אוף לג'נדס. מי זה האח הזה? האח האוטיסט של דה הולק. אני משועמם. אחי, זה כל כך פן סרוויס. That was Midnight Suns, and now we're moving on to the wonderful world of Cuphead, the delicious last course. And can you believe it? We're only a couple weeks away from playing the delicious last course. אני לא מאמין, אני אישית לא מאמין. Joining me now is Maya Moldenhauer from Studio MDHR. לא אכפת לי, גיימפליי, טריילרים, משהו. It's really coming June 30th on all major platforms. We are thrilled. Wow, I'm so thrilled too that אחי, קאפד זה באמת בין המשחקים בעשור האחרון שממש נגעו לגיימרים בלב. באמת הוכיח שארט סטייל למשחק זה דבר בין הכי חשובים בהכנת משחק. The visual look, you guys have taken it even to the next level, which I didn't think was possible. Yeah, we absolutely did. I couldn't pinpoint one thing that we're proud of in this because we really honed our craft, took everything to the next level from animation, the backgrounds, the music, gameplay design, and of course our new playable character, Miss Chalice. I'm very proud of her. Chalice is fun to play as, and even though this is a DLC, it feels like it's its own game. בקרוב, מה קורה? It is, definitely. Yeah, you just get on the island, and there you are off to this new territory. Which is אני סבבה, מה קורה? Super-sized bosses, lots of secrets to discover. Don't let anyone go into it. אני מצפה לאיזה 4 בוסים. כנראה יש 3, אבל אני מצפה ל4. A little something, yeah. משהו קטן. Gameplay footage of one of our new bosses. עוד גיימפליי! Takes place in an icy arena and features some of my personal favorite attacks and transformations. We יאללה, אני סבבה. יאללה, בוא נראה. מקרר? אחי, איזה חמוד. אחי, זה נראה משוגע. אחי, מה זה הארצל המשוגע הזה? אחי, אני גומר במכנסיים, אחי. אחי, אני... הארסטייל מהפנט, זה פשוט וואו, אין לי מה להגיד.
כשכאילו מדברים על... מה זה היה? מה זה היה? תראו את הספיישל הטאק הזה. פשוט לייזר אחד ענקי. אבל חבל, אני עושה ספיילרים לכל הזה, אבל לא נורא. אחי, הארט סטייל בקאפד שינה את פני הגיימינג לפי דעתי. אז לראות עוד משהו כחלק מהמשחק ששינה את תעשיית הגיימינג זה מטורף בשבילי, אני מאוד אוהב את המשחק הזה. And that's not all. There's more Summer Game Fest all weekend long. Coming up next is the Day of the Devs Indie Showcase with IM8-bit and Double כן, אבל מה שאני מפחד שזה קצת מדי ל-DLC. אבל לא יודע, יש לי ציפיות. Tomorrow נטפליקס, רגע, נטפליקס טריבה גיימס בשידה שואוקייס, לא אכפת לי. אחי, זה... איך קוראים לו? קונסטנטין. אחי, העלילה של המשחק זה פשוט קונסטנטין. סרט אחד של... לא ג'ון וויק, איזה מטומטם אני. גם לא ניאו, קיאנו ריבס שיחק בסרט שקוראים לו קונסטנטין, שזה פשוט אותה עלילה כמו זה. לראות את זה במשחק? וואלה, מעניין. You think you can win me over by showering me with gifts? זה רוגלייק? Good thinking. ג'ון וויק, ככה זוכרים אותו. אולי כדאי לי איכשהו לדבר עם החברה של קאפד, עם ה-MDHR, ויקבל איזה כאילו כזה פרי-שואו. לא יודע, אני ממש רוצה לשחק את הקאפד. זה נראה מעניין הקאפד. You know the saying, get knocked down, get up again, that whole spiel. Well, it's time, partner. הגרפיקות לא משהו? נראה לי גם העלילה לא משהו, עכשיו בוא נראה אם הגיימפליי סוחב את זה. וואלה? גיימפליי טוב. אחי, זה נראה מגניב. אחי, זה נראה נחמד. אני הייתי משחק בזה. Midnight Fight Express. Midnight Such a cool game. I'm happy to announce that a PC demo of this game is going live right now on Steam and will be part of the Steam Next Fest. עשיתי to wish list. I really want more playable games to get in the hands of you guys at home, and that's one of them. Check it out. Warframe? Joining me now is Megan from Digital Extremes to talk all things Warframe. Megan, how you doing? I'm so good. My fellow Canadian. I know. We got like it just happened all the Canadian teams on the show. I don't know how that shaman. We do well. אני אראה לכם טיפה טיקטוקים ששמרתי. יש לי אחלה פוריו. Watching on Twitch for more than 30 minutes, this show is going to get a special Twitch drop, right? That's right. I already have seen people getting it, so it's very exciting. She's right there, loud and proud. Protea, 30 minutes for watching. Thank you for letting us kind of take over the special events category, but she is there and she is for you if you are properly linked up. No, Warframe, you know, as I said, we've done a lot.
מה עוד יש להם? מה עוד יש בבחורים? Of course, the reason I'm here is to, you know, kind of debut. We have our Tenno Live during TennoCon, which is our big reveal of the night, and we usually do a little bit of a gameplay, a little bit of a demo, and I think every masterpiece has its cheat but copy. I'm here to kind of confirm what it is that Tenno Live is going to show. And what is that? Can I say? אז בואו, אני אראה לכם דרך האפליקציה. דרך המחשב. מה הערבית עכשיו? סורי, סבתא. אחי, איפה הוא? My child, my friend. What was done is done. New dangers. אחי, זה נראה משעמם. אני לא רואה את השמורים שהבנת, בוא נראה את הלייקים. זה מה שקורה בצה"ל. באים לאכול טחינה. תפתח את הדלת. בוא נשטוף על המסכנה. אחי, איזה מוזר זה. ברוכים הבאים לצה"ל. ברוכים הבאים לצה"ל, צ'אט. מגיע ל-53. מים בטעמים. מים בטעמים. זה הכרס. סדר את הכרס. זה שלך, לא? כן, בטח. איזה גיגה צ'אט. מי אתם? מי אני? תספר לי אתה, מאיפה אני יודע? לא, לא, לא. אין שום דבר מעניין, נשבע. אני אשים את זה בצד טיפה. ונמשיך את הטיקטוק. מקרה ואשכרה מעניין. מקרה ואשכרה משהו מעניין יהיה. משחקי האנימה זה לא מעניין בשיט. אני נדב. הבחור, הוא נגע לי לא, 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 לא. פיצה זברה. אני יכול להיות פרזנטור של פיצה זברה. Really? The really? That's cool. I'm not single. נשבע, yeah, I think the Sonic Frontiers trailer looks great, Sonic fans. פעם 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 הקטור סלמנקה. אני בבית הקונסול, הוא עוד לא נכה. הוא מדבר מדי פעם. פוג! וואלה פוג. Hey y'all, come look at this. I bet you can't. What if it was all a dream? את זה אני אהבתי. אהבתי את האדיט הזה. וואי, דמיינו איזה שובר לב אם הכל באמת היה חלום. תקשיב, לא, תקשיב טוב. וואי, זה הרג אותי, תראו. כבר לא מוכן שזה יהיה כזה התחלה של ביף, שאומרים שאוהבים אחר כך מרביצים מלא, אני לא רוצה. תראו. מה, זה אח שלך? תזוז ואל תזכור אותי. אחי, פאקינג קומונה. תתקדם. לא, אתה תתקדם. אחי, התרחקתי לא כי אני מפחד ממך, כי אני לא רוצה שתזכור אותי, כי אני מפחד ממך. ומאח שלך, טייס, תנו לי לעבור. מה עשיתי בסוף? נראה לכם יצאתי פראייר? הלכתי מסביב בשקט. אחי, זה הרג אותי, אני ראיתי את זה ב3 בלילה וזה הרג אותי. תראו איזה חמוד זה. תראו איזה חמוד זה. תראו. זוג סקנים. תראו. אחי, אני אסף דמעות כאן, באמת.
זה כל כך חמוד, זה כל כך יפה. נשמע, אם אין לי מערכת יחסים כזאת, אני לא רוצה מערכת יחסים. אחי, זה נותן לי תקווה באנושות. Fuck it, everybody get naked. Let's see who pussy. When I met you in the summer. אחי, אני באמת חושב שמי שהצליח להגיע לרמה הזאת, הוא ניצל כל רגע מהחיים שלו. אם מישהו הגיע לכזאת רמה של אהבה, הוא הצליח בחיים, לפי דעתי. משהו חדש? צבצבים צבי הנינג'ה, צבצבים צבי הנינג'ה, זה הכוח של צבי הנינג'ה. לא הראו איזה טריילר או סניק פיק לפני איזה 4 חודש של צבי הנינג'ה? כן, אני זוכר את זה. כן, אני זוכר את זה, שהיה איזה טריילר ממש קטן לפני איזה חצי שנה. לא אכפת לי מצבי הנינג'ה, זה גם נראה משחק מאוד אולד סקול מדי בשבילי. לא יודע, יש הבדל כאילו... לא יודע, אני אוהב אולד סקול, נגיד סוניק מניה זה בין משחקי הסוניק האהובים עליי, אבל לא יודע, זה too much בשבילי, זה too much. זה כמו קאסל קראשרס, אבל כאילו כל סוגי המשחקים של קאסל קראשרס זה של ה... לא פוינט אנד קליק, של הסייד סקרולר, עברו את זמנם לפי דעתי. מה עם שוול נייט? זה שונה, זה שונה, כי יכול להיות שאני פשוט לא בקטע של סייד סקרולרס. שוול נייט זה מענה, כן? לא יודע, צבע נינג'ה וכל ה... זה פחות מעניין אותי. גיימפליי לא משהו. כאילו זה משחק מ-98. מה זה? האפדייט החדש לשחמט. אני ישנתי 4 שעות בצהריים, כולל 8 שעות שינה, ואני עדיין נרדם, אתם מבינים? אני זוכר את זה? תחת. אבל נראה לי אני זוכר את זה. משהו קבוצה כחולה וקבוצה אדומה, לא? מה אמרתם בפול? משחקי מריו. מוזר. זה סופר פיפול, למי אכפת? Humankind. אני ראיתי את הטריילר לזה, הטריילר למשחק הזה זה משוגע, בין הטריילרים הכי משכנעים בעולם, אבל זה גיימפליי מזעזע. זה גיימפליי מזעזע, זה משחק שונה לגמרי ממה שהראו בטריילר. הטריילר מצחיק, הוא כיפי, זה סתם משעמם. TF2? וואלה, יכול להיות שאני אכנס ל-TF2 מתישהו, לא בקרוב אבל...
אחי, זה של מוצרט המוזיקה? אחי, משחק הזה בפאקינג אקסבוקס או פלייסטיישן. עדיף לשחק את זה במחשב. ואני לא יודע אם זה משחק צ'יל או אמור להיות כאילו מלהיב. עוד סגה בבקשה, עוד משחקים של סגה. לא אכפת לי. לא אכפת לי. One Piece is celebrating its 25th anniversary this year, and Bandai Namco is bringing the popular franchise back to video games with One Piece Odyssey. Luffy and his crew of pirates are off on their next adventure. This trailer reveals the setting, a mysterious island where Luffy and his Straw Hat crew become marooned in this exciting upcoming. כמה פעמים הוא היה צריך להתאמן על המשפט הזה? הפאקינג נון וויב הזה. מוזיקה של גרייג? ככה קוראים לזה? עוד פרטים בבקשה. מה? מה זה? ספינת חלל? נאמי טולי צ'ופר אוקיי, פרטים. עוד פרטים. אין גיר 5 לופי, נראה לי. אוהב את ברוק? כן, אמרנו שאוהבים את ברוק. מי זאת? אחי, אני חושב שזה לא כמו ג'אמפ פורס. פאזל? אחי, מה הווייב של המשחק הזה? אני לא הבנתי. לא הבנתי לא הבנתי מה המשחק. This August, Soul Hackers 2 from Atlas launches, and we've got your first listen to the English voice cast with this quick new look. Who? Me? לא, אנימה. גם אני רואה ג'וג'ו. זה לא סותר, אני גם רואה וואן פיס. אנימה, לא מעניין. חזרה לטיק טוק. ניקו רובין המקורית, נשבע. שמתי לב שיש לי 2 כדורים כחולים. זה אחד מצחיק. ואני שמח, שבי, שאתה למדת ליהנות לתת. כי אני אוהב שנולי שמחה. ואני שמחה כששבי שמח לתת לי כדור. הכי כיף לקבל כדור. אחי, מה? מה כבר השתנה הלילה הזה מכל הלילות? לאף אחד לא אכפת מאפי גיימס. בדיוק. בדיוק. Featuring Maneater. Be sure to claim your copy before the sale ends on June 16th. Tune into the Epic Games Store Twitch channel for our summer showcase on June 10th at 2 p.m. Eastern, 11 a.m. Pacific. We're taking a look at new announcements and updates for PC titles heading to the store this year and beyond.
כן. זה המעניין. לא מעניין ולא אכפת. לא אכפת. יש לי איזה 150 באפיק גיימס ולא יצאתי שקל על זה? מה, הגיימפאס? כי יש שם עוד דרכים לקבל קודם, לפי מה שהבנתי. אחי, לא אכפת לי מאקסבוקס. לא אכפת לי מאקסבוקס. הם החברה אולי הכי חמדנית בעולם, מייקרוסופט. לא אכפת לי מהקולאבים שיש להם. Your life is nothing. You serve zero purpose. You should kill yourself now. Purpose. You should kill yourself. Your life is... וואלה, אני מגביר אומנות. אני מגביר אומנות. ונראה לי יהיה אותה תגובה כאן. Would you rather freeze time whenever you hold your breath for as long as... לא מעניין. Good. Make a deal with God. לא מעניין. מה זה? אוי, עשיתי בדיחה על מישהו שטבע, נראה לך שרק בגלל זה משהו יכול לקרות? אחי, כל מה שמכריזים עכשיו זה פשוט דברים שאנחנו כבר יודעים. אני ניסיון כאן חינוכית, למה? מה הם עשו לך? משהו חדש? My name is Carl and I'm שומרים את הכי טוב לסוף, שומרים את God of War לסוף. really good. You feel compelled to move and shoot to the beat. But what if you had to? In metal, the better you are at slaying to the beat, the more intense everything gets. And we have vocal performances from legendary artists like Serge Tankian from System of a Down. So while headbanging isn't mandatory, we recommend it. Our demo is live now on Steam, Xbox and PlayStation platforms, so go check it out and slay to the beat. אחי, זה נראה דלוח, זה נראה משעמם. זה רק כמו משחק שאני הייתי פשוט לוחץ ככה על הדבר הזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שאני נרדם. זהו, זה מה שרציתי להראות. זי. אני נרדם כאן. Outsiders. החנונים. מה עכשיו? God of War? That was Metal Hellsinger coming later this year from Funcom, a rhythm shooter with metal music, and right now, as I mentioned, a demo. God of War, תנו לי כבר God of War. לא סתם קראתי ללייב הזה בתקווה ל-God of War. Next up, a new game launches tomorrow, The Quarry from Supermassive Games. This spiritual successor to Until Dawn stars David Arquette and an all-star cast. It's getting great reviews, and this is one of those binge-worthy teen horror entertainment experiences where every choice shapes your story and determines who lives and who dies at a camp in upstate New York. Here's the first look at the launch trailer. Family is the most important thing in the world. But if your whole family, you know, like every last one of them decided to jump down the bottom of a well, they're all just hanging on the end of a rope.
How can one person be expected to pull them all back out? You can't. נרדם. So you pull on that rope and you're just gonna fall right down to the bottom of the well with the rest of them. משפט חכם, אבל מה? What? There is a lot more to this than you realize. Like what? Kidnapping, murder, cover-ups. I think the whole Hackett family is in on it. The Last of You have Us? no idea what's going on here. Not a goddamn clue. נראה נחמד בתור סרט, אבל לא הייתי משחק בזה. Who should I call? בתור סרט הייתי... You mean 911? הייתי רואה. Who says 911? Goodbye, cruel world. We gotta get out. I'm gonna enjoy watching you die. This isn't a ghost story. It's a creature feature. It's really happening and you're all in it. This is gonna get a little messy. אחלה מוזיקה. Them's the rules, you noob. ראיתי את זה. Back at the Game Awards, we were proud to reveal Nightingale, a shared world survival crafting game from Inflection Games up in Canada. Now it's time to give you a brand new look and deeper look at the game, including its innovative realm card system that lets you impact things like the weather pattern, resources, and challenges. Here's your exclusive new look. You're alone in the realms, I'm afraid. The portals are a mess. וואי, כמה זמן אנחנו בלייב? אנחנו בלייב כבר איזה שעה וחצי, וואי, זה גיימפסט ענקי. Given how fragile you humans are, I'd say that staying fed, dry, and rested should be your priority. If the portal arch is inactive, you'll need to make realm cards from rare resources. Once you have realm cards, you can activate the portal. Beware though. לא, אחי, זה כל כך לא מעניין. Void, waiting to get in. Be ready with your axe pick. אני מביא לעצמי קולה. חכו, אני מביא לעצמי קולה. ירדתי מים. Saints Row. ראינו טריילר לזה, לא? Gamescom, כן. The Boss Factory demo across PC and console, which lets you design and set up your character. And since it's Saints Row, you guys are going to have a lot of fun with this one. Check it out. Guys, you gotta do something to capture people's attention. So what do we build next? Me. אף פעם לא נגעתי או התעניינתי בזה. וואו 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 וואו. זין. We are so good at this. Which fool wanna challenge me? Got a pack on your back with a strap, can't relax cause you know there's no guarantee. I never thought that's a fact, don't react to the test of the mass and the cavalry. Stay correct, it's your majesty. Savage, never kneel, never have defeat. Seriously, this is perfect. Dinner and a פשוט מראים לנו כאן סקינים? מה זה הטריילר הזה? If you're looking for the truth, miss
תהיה קניה ווסט. אחי, מה שמראים לנו כאן זה פשוט קרקטר קסטומייזיישן. Be literally anyone. משעמם. Next, we've got an exclusive first look at extended gameplay of Warhammer 40k Darktide. Fatshark's follow-up to the critically acclaimed Vermintide series. Darktide promises intense 4-player co-op action and terrifying enemy hordes to team up against. And it's out on September 13th for PC, on Steam, and exclusively on console on Xbox. Manufacturer MXL-1736 is heading towards a power systems failure thanks to a bit of heretic sabotage. So you're going to restore the coolant and hopefully save the day. Get in, access the operations array and use the cryonic rods to flush the system. Preferably before something explodes. אל תתלהבו מהטריילר, פשוט תראו את הגיימפליי בסטים ותבינו את ההייפ. That's the first part done. Get to the base of the Matrix bar and put those cryonic rods to work. What are you waiting for? Get it in place. איזה דום חדש בחייאת, זה דומה לרמה של דום. זה משחק שממצים אותו אחרי רבע שעה. ראיתי משחקים קודמים שלהם, זה משעמם. Bloober Team is known for psychological horror games like Blair Witch and The Medium. Today, they are ready to reveal their latest creation made completely in Unreal Engine 5 for a visceral horror experience. It's a return to the world of Layers of Fears. Get a dose of this. Someone once said insanity runs in our family. Let it run. נראה יפה. אחי. They say it's a tale of sadness and guilt. אחי, זה מעניין. Trapped in a place beyond redemption. עולם המראות. The upside down. This is a story of my fear, pain and hatred, of the horror of my loneliness. אחי, זה מפחיד אותי בצורה טובה. To tell. Now I see it. All this misery,
all this suffering. There was no other way. אחי, זה יפה. You really shouldn't. אני אשחק בזה. אני אשחק בזה. יפה. איך אני רוצה לשחק בזה עכשיו? Layers of fear. Layers of fear. Layers of fear. This October, Gotham Knights arrives. Batman is dead. No, not Gotham Knights. Batgirl, Nightwing, Red Hood, and Robin to protect Gotham. To give us an exclusive new look, let's head to Montreal to hear from executive producer Fleur Marty. Hello and warm welcome from WB Games Montreal. I'm Fleur Marty. I'm the executive producer on Gotham Knights. Today, we are thrilled to share more with you on one of our beloved knights, Nightwing. This showcase is the first in our character series. אחי, לא אכפת לי מגותם, הגיימפליי היה מזעזע. more בינתיים. אלדן רינג DLC שיתאבד, באמת אני רוצה שיתאבד. איפה God of War? מישהו רשם כאן God of War. התלהבתי טיפה. הלב שלי הרגיש נוסטלגי. more בינתיים. Its people became my family. Gotham gave me everything. more בינתיים. It deserves to feel safe. אחי, אני רוצה שיהיה לי אכפת, אבל לא אכפת לי. We try. There's always more to do. And now, it's up to me. הם רוצים גנשין? לא. לא גנשין. למה גנשין? למה גנשין? למה? מה עשיתי רע בשביל לראות תגובות של גנשין? That was Gotham Knights, and now we welcome, oh, look who it is. Neil Druckmann from Naughty Dog, co-president of Naughty Dog. Great to have you with us, Neil. It's been an eventful day on the internet for Naughty Dog fans, and I think we jinxed ourselves. We were joking about last night, like, watch the assets will leak, and lo and behold, that's what happened. Well, the good news is there's some stuff that hasn't leaked that we have lots to share with people about all things Naughty Dog. But first of all, it is it's a big month actually for Last of Us fans because Last of Us 1 and 2 both launched in The Last of Us. 2-year anniversary for Last of Us Part 2, which is hard to believe. המשך ל-The Last of Us, למרות שלא אכפת לי מזה? ולא מכיר את הסדרת משחקים? They're still sending us letters and art, and these characters in this journey and this world mean so much to them. מה התגובות? It's just been kind of amazing. Like Last of Us Part 2 early this year. DLC או המשך? כאילו משחק המשך? ואני עדיין רוצה God of War. That kind of success, we're so grateful to our fans. It has allowed us to grow as a studio, and now we can take on multiple projects, more than we've ever had at the same time. Multiple projects. Okay, very interesting. So, what can Last of Us fans expect in the future from you? Thank you for asking. DLCs. So one of the things we remaster למשחק remastered. Multiplayer mode has evolved due to the team's ambition to do something beyond what we've ever done before at Naughty Dog, and we felt the way to do it justice is to make it a standalone title. And they've been working on it for the past 2 years. Ambition has grown, and we're not quite ready to fully unveil it. We're ready to lift the curtain a
little bit and just give you like an update. אם אין God of War, אני מאוכזב. Can you tell us about this new standalone multiplayer game? Yeah, so we have a concept art that we want to show. But what I can tell you is that this game is big. Okay. It's as big as any of our single-player games that we've done, and in some ways bigger. It's got a story. The way we're telling that story is very unique to this game. It's got a brand new cast of characters. It takes place at another place, another part of the United States. It's like a city might be somewhat familiar, some people. I'm sure our fans have already figured it out. And it's really cool. And it's being headed by Vinith Agarwal, Anthony Newman, and Joe Padnatti, all veterans of Uncharted and Last of Us. אז אני רואה ציצים בטוויטר. Next year, so wait till next year to hear more about that one. Okay, well, very exciting that this has evolved, and I mean, that concept art looks incredible. I can't wait to see Naughty Dog's storytelling fused with multiplayer live game. It's something special. We can't wait to show it either. Okay, well, that's not all. We also have something that I've been reading about on the internet every day. It feels like up in Calgary, they're filming the Last of Us show for HBO, right? Show? Yeah, so for the past year, לא היה לי את הזמן, וגם אין לי את הזמן להתחבר לדלסטובס, למרות שנראה לי שדלסטובס זה משחק טוב. פשוט, אני לא התחברתי לזה בעבר, לא ניסיתי להתחבר לזה בעבר, ואני לא נראה לי להתחבר לזה עכשיו, לא נראה לי, יש לי את הזמן ואת הכוח להתחבר לזה. בוא נראה מה יש לי בוויש ליסט בסטים. זה מהאונסמנט אתמול, זה מהיום, זה ממש טוב. זה מאתמול, זה מאתמול, זה מאתמול, זה מאתמול. רוב המשחקים הטובים, רוב המשחקי אינדי מאתמול. שום דבר מכאן לא מעניין. I think we have an image from the episode I actually directed. Okay, first look. Let's take... So you can see this is a certain museum that players might know from the game. And I really have to talk about Pedro Pascal and Bella Ramsey, and not only directing them, but seeing them do all the other episodes. They've thrown themselves at these roles for a whole year. Watching the nuance that they bring to these characters, their relationship on and off camera, I couldn't help but think about Troy Baker and Ashley Johnson. It felt so similar to the chemistry those two actors had when we made the game. And it really feels like this is going to be something special. And I will say this will be the most authentic video game adaptation yet. Well, I mean, that first image that they put צ'וקו צ'ארלס? צ'וצ'ו צ'ארלס, כן, זה נראה נחמד. זה נראה סורווייבל... סורווייבל הורור. גם אופן וורלד. ממש טוב. זה מאיים כזה. אין הרבה משחקים, מה שמאיימים אלא מפחידים. I hear you actually have a couple actors from the show who are going to join us here. We happen to have a couple actors here that are part of the show. We should bring them up. Okay, come on up. הם מביאים שחקה, אוי לא, זה הולך להיות ארוך. זה הולך להיות ארוך. זה הולך להיות ארוך, צ'אט. סבל. These are real roles that we're keeping on the wraps for now. But man, I'm bummed that I couldn't be there with you guys. שלטון! שקרן! אנחנו אם לא נקבל את הכסף! בימים הקרובים יהיה לך פה מלחמת עולם! מלחמת עולם! To be met with literally every person that I met on that crew is such a fan of this game. They all knew what it was that they were working on and committed to working on this project. Because they were fan and their love for the game was one of the greatest things that was coming home. Yeah, the attention to detail, the crew was amazing. Bella and Pedro are they're so perfect, and we've been trying to sort of describe that feeling of sort of seeing them in person. אכפת לי, לא אכפת לי, די. לאף אחד לא אכפת. תעשו מזה אירוע משלכם. מה אתם מסתננים?
Wait, this home is dissing my girl? מה? I can't wait to see it. I think it was going to be so good. I love the story. I love just being a part of it. I'm so excited about the series and the fact that you guys are going to be in it and undisclosed role. I'm so fascinated how it's going to sort of bob and weave and you know. רוצים לראות סרטון בטיקטוק שלוקחים לדבורה את עמוד השדרה? אין עמוד שדרה, צ'אט. Let's talk about what was on Twitter earlier today. Lots of talk about the idea, or really what's happening is it looks like you guys are remaking the original game, and this is like a ground-up remake, is that right? That's right. We wanted to give people the definitive version of the first game that wasn't encumbered by any technology. מעניין צ'פטר 1052 יצא של וואן פיס, כי בדקתי היום בצהריים והוא עוד לא יצא. אחי, זה רימאסטר למשחק רימאסטרד שלהם? עוד לא יצא צ'פטר 1052. מה זה ולמה בקושי שומעים את הסרטון? כי זה לא מעניין, זה לא סטובה, זה האנאוסמנט של המשחקים החדשים. למשחק רימאסטרד? למשחק הראשון. וואי אחי, תדע שהייתי איתך? במה? ביסודי? אוקיי. שמח שמצאת? מצאתי מה? משהו שאתה אוהב? אני לא מכיר אותך, אבל תודה. רימאסטרד למשחק רימאסטרד זה הדבר הכי קפיטליסטי והכי חמדני שחברה יכולה לעשות. תמשיך אחי? תודה. אחי, זה לסובס, כאילו, יש לי הרגשה שאם אין לי את הזמן הייתי מתחבר לזה, אבל פשוט אני לא מתחבר לזה. מעניין? לא, שום דבר כאן לא מעניין בינתיים. חוץ מאיזה משחק או שתיים לפני הרבה זמן. הייתי איתך באותה כיתה, בסדר, היו איתי איזה 30 תלמידים באותה כיתה. כן, זה... כל המשחקי רימאסטר, אנשים לא עושים את זה כי הם אוהבים את זה, כי הם אוהבים לראות דברים בגרפיקות חדשות, הם עושים את זה בשביל הכסף, כדי להזכיר, אתם זוכרים את המשחק הזה מלפני 10 שנים? בום, גרסת רימאסטרד. Rebuilt from the ground up. Same art director, re-art directed the whole thing from the ground up. But the great thing about these faces is that they're closer to the original performance. All the animators went and studied those videos and got it closer to what you did on set. אחי, אתם באמת חושבים שדרוק משחק רזידנט איבל? We could talk about like this brand new AI, like all the combat. והיה גם את דרוק באנאונסמנט הזה. לירון. בסדר, היסודי זה לפני הרבה זמן. We wanted them to have the definitive version of The Last of Us. I mean, when was the last time you guys played the game? I actually played it again just to refresh my memory before working on the show. I was just a glutton for punishment, and I went straight from playing part 1 straight into part 2. And so the last time that I played literally would have been 2 years ago, since we're celebrating the anniversary of part 2 coming out. So I mean, it looks like I'm definitely going to be up for another playthrough. רימאסטר, למשחק רימאסטר, למשחק רימאסטר, למשחק רימאסטרד, למשחק מלפני 30 שנה. Imagine that, you know, think of the Last of Us 2 combat. Basic gamer. בסדר, רזידנט איבל זה לא כזה בייסיק. סוניק ומריו זה בייסיק, אבל רזידנט איבל? איך אני סבבה. Just to give a quick shout out, this project is headed up by Matthew Gallant and Shauna Sky. And you'll hear a lot more about it and see a lot more about it over the coming weeks leading up to the release September 2nd on PS5. All right. Well, shortly thereafter on PC. We will look forward to it. Neil, you've talked a lot about games directed by other people. What are you directing? Are you still making games?
Still making games. I haven't given up my day job. It's a little early to talk about it. Maybe if someone in PlayStation wants to leak it, then we can talk about it now. Otherwise, we'll save it. But you do have a new project. Do have a new project, but we'll save it for another Summer Game Fest. Okay. הייתי הכי רבתי עם איזה מטרידן, כן. דרמה עם אוריו, זה... טיפה עמוק. טיפה דרמה עמוקה. Thanks, Jeff. הם סיימו סוף סוף? תודה לאל. תודה לאל. Summer Game Fest continues over the next few days. Coming up מה? right now on this very stream is Day of the Devs with I Am 8-Bit and Double Fine, including an exclusive new look at the Planet Developer Digital. Devolver Digital Showcase. Tomorrow we've got Netflix Geeked Week, which I'll be אחי. co-hosting, and the Tribeca Game Show. אחי, אני רוצה לשמוע עוד יותר על Developer Digital, אני אוהב את החברה שלהם, הם מוצאים משחקים מעניינים. מעניין אם ייתנו תאריך למשחק שאני ממש מצפה אליו. לא, אני לא הולך לעשות גם מחר זה מוגזם, אני גם לא אוהב זה, אני לא אוהב אקסבוקס. הנה המשחק הזה של Developer Digital, אני מחכה אליו כבר הרבה זמן, הוא בווישליסט שלי המון זמן, 2022, זה לא עוזר לי, אני צריך ממש תאריך, זה משחק וואו, תראו את האנימציה. זה כאילו רובים וגם מחשפים, זה שילוב קטלני. מתי שמתי את זה בווישליסט? 29/6? אחי, לפני שנה אני שמתי את זה. 2021, לפני שנה שמתי את זה בווישליסט. Thank you for... מה, זה הכל? זה הכל? בסדר, זה סתם איזה קומרשל פרסומות. אחי, נכון המנהל שלנו בסודית? כן, זה הגיוני. מה קורה? דאטה בוי. The oldest independent game festival that exists. It was started developers and players. אחי, אני רוצה כבר תאריך לזה. אולי שמו לזה כבר תאריך ופשוט לא שמתי לב. כי שמתי את זה בווישליסט לפני שנה. שנה. With or with a gun, release date. 2022, מה זה עוזר לי? Everybody, that's right, that looks good. Now we're cooking. Put on your party hat and enjoy Day of the Devs. מה זה Day of the Devs? זה נראה מעניין. We got a new one today. This is from a good friend Michael Frey and Rafael Munoz. Previously, Michael made a game called Kids with Playables that we published at Double Fine Presents. זה מעניין. This new one. It's about the limited time we have on Earth told through the life of a fly. This is called Time Flies. Hello, everyone. My name is Michael. You might know my work from... I co-founded company called Playables where we made a game called Kids. אתה רוצה להפוך את היוטיוב להכנסה מקורית, עיקרית? בינתיים אני לוקח את זה בתור תחביב, אם זה משהו שאני באמת אשקיע בו, אז אולי בעתיד. זה בונוס, זה לא משהו שאני, זה לא המטרה שלי. Time flies. זה נחמד. לא ביוטיוב ישראל לבינתיים. Time flies is about our limited time in this world. In Switzerland, where I'm right now, we have a life expectancy of maybe 84 years. In the US, it's about 77 years. So you have a little bit less time to achieve the things you want in your life. ידע, בעתיד אולי באמת מקור הכנסה של יוטיוברים זה יהיה מיוטיוב ישראל.
מה אני רואה כאן? In time flies, things you can achieve are nicely prepared on a bucket list. This is a very small. זה סופים שונים. So these are the things you can do in the world. אחי, מה אני רואה? אין לי מושג מה אני רואה כאן. Get rich. אוקיי, נחמד. כמה הייתם משלמים על זה? אני הייתי משלם איזה 20 שקל, לא יותר. זה חמוד. Go on tour. The game is coming to. האיש מוזר. Nintendo Switch. הייתי מעדיף להפסיד כסף בבורסה מלקנות את המשחק הזה. הגזמת טיפה, לא? הייתי משחק את זה לבד רק בשביל הסקרנות. רק בשביל הסקרנות. Or you find a link to the Steam page where you can wishlist the game. Thank you. לא הייתי משלם את זה עכשיו משחק 40 ומשהו שקל. לא, אבל אם זה היה איזה משחק ב-15 שקל אז בטח שהייתי קונה. זה יותר אומנותי מאשר גיימינג. זה עניין. Make the best of the time you have. Because we're all going to die. זה האמת. Our next game is Planet of Lana, the debut title from Sweden-based Wishfully Studios and published by Thunderful Publishing. The gameplay is reminiscent of dark side-scrollers like Inside and Little Nightmares, but the vibes could not be more different. Who are these enigmatic enemies? What do they want with Lana's sister and her world? And what other secrets are there to uncover in this beautiful, boundless environment? Hello, my name is Adam Stjernljus and I'm the creative director at Wishfully. We're a small indie game studio in Sweden making Planet of Lana. זה חמוד. נראה לי עכשיו הקטע הזה של הלייב זה יותר אומנותי. To save her sister that has been taken away by an invading robot army. זה נראה יפה. Early on in the game, Lana meets the mystical creature Mui. You quickly develop a strong bond and friendship to Mui, and she proves to be both intelligent and loyal. זה חמוד כזה. לא משהו מסובך עכשיו. זה פאזל. Being her own personality, Mui also has things that she's afraid of. But being small and agile also has its advantages. For example, being able to reach places that you can't. המשחק נראה ממש טוב. משחק ממש יפה. אבל זה נראה לי משחק שהיה מצליח הרבה יותר אם זה היה משתחרר לפני 4 שנים. She also has this special ability she can use to control some of the strange creatures of this planet. Together, you have to make it through both the harsh and beautiful environments of Novo. Past dangerous robots. Through deep and cold caves. אחי, זה נותן לי וייבים של נו. איך קוראים למשחק הזה? נותן לי וייבים של אינסייד.
Planet of Lana is really a labor of love, and we're אחי, אני סוגר את הלב כשמגיעים לגד אוף וור. כשמגיעים לגד אוף וור ואני רואה את כל הטריילרים של גד אוף וור, אני סוגר את הלייב. לייב שעתיים, כן, ציפיתי שזה יהיה איזה שעה, שעה וחצי. זה ארוך לי מדי, אני רוצה לראות את הגד אוף וור ועל זהו. And you can wishlist right now at Steam or sign up at our newsletter. נחמד, מה הם אומרים על זה? המון די. This next title from Two Star Games is quite literally an on-the-rails shooter. You and your little yellow train with its mounted machine gun and exquisite collection of bobbleheads face off against a demonic clown-faced train who is עשיתי איזה כבר wishlist אתמול. This is Choo Choo Charles. זה אחד טוב, תראו. I'm Gavin, I'm the solo developer behind Two Star Games and I'm currently making Choo Choo Charles. תראו, זה משחק ממש טוב, ממש מצחיק. נראה לי זה התחיל בתור בדיחה, אבל זה לוקח אותו ברצינות, זה נראה רציני. It's an open world horror game where you navigate an island in an old train, upgrade it over time, and then use it to fight an evil spider train named Charles. הוא גם יוטיובר, כן, הוא גם בטיק טוק וזה. זה התחיל בתור בדיחה, על תומאס הקטר. If you pump enough lead into his face, that'll probably encourage him to run off and find something else to eat. אחי, אני הייתי משחק בזה. You have one goal above all else, and that's to summon Charles to a 1v1 and fight him to the death. To do that, you'll need to explore the open world, looting abandoned areas, זה אינדי, זה אינדי, זה ממש אינדי. and scraps that you can use to upgrade your train's speed, armor, and damage. You'll need to leave the relative safety of your train and venture out on foot. This is where things get really dangerous. With Charles constantly roaming around looking for his next meal, and camps of shotgun-wielding cultists looking for someone to המשחקי אינדי משתלטים על תעשיית הגיימינג לטובה. אחי, זה נראה טוב, זה נראה מעניין. After collecting 3 heavily guarded gems from abandoned mines around the island, you'll place the gems on one of the shrines, angering Charles and drawing him to your location. מה, יש עוד אויבים? אחי, יש כאן אטמוספירה כלשהי. אטמוספירה מאוד טובה. אטמוספירה מאיימת והיא מצליחה להיות מאיימת. If you do encounter Charles while you're roaming around, it doesn't matter what you do now because you have truly angered the beast, and you'll either escape with your life or see it flash before your eyes. Oh. וכאן אתה מת. לא, צריך לטפל טיפה בנוקבק, כי זה נוקבק מאוד רציני. זה נוקבק מאוד רציני, זה נראה לי טיפה צריך לעבוד על הצ'וצ'ו צ'ארלס, אבל זה ממש טוב. יש קאט לצ'ארלס? It's very personal and near and dear to I am8bit because it's a I am8bit Presents published title. It's called Escape Academy, and think of it like Hogwarts, but for escape rooms. It's from developer Coin Crew Games, and they hail from the arcade amusement space. They've designed escape rooms in real life. Better they talk about their game than me. Here they are. Hey, I'm Mike. I'm Wyatt. הם כל כך חנונים. Wait, am I supposed to say I'm the... Hey, I'm Mike. I'm Wyatt. We're the founders. I'm Michelle, the art director. Oof, okay. This is... I hate that. Alright, once more with feeling.
Hey, I'm Mike. I'm Wyatt. And I'm Michelle. And we're Coin Crew Games. Woo! אחי, ארקייד בחול נשבע. האמצעי נראה כמוני, איזה, איך, באיזה עולם. Escape Academy. Good luck trying to hack me without sufficient power. Probability of your expulsion. אוקיי, זה נראה מגניב. Escape Academy is an escape room adventure game that you can play either single player or זה נראה מגניב. You play as a student at this titular, mysterious escape academy where you get to master the art זה נראה מגניב אבל אני לא אגע בזה. become the ultimate escapist. What are you waiting for? A room full of gas is no place to relax. לא יודע, זה נראה כאילו... We're all fans of escape rooms, so when we couldn't find a digital, authentic escape room experience, we decided to make one ourselves. כי escape rooms במשחקי מחשב אתה צריך... escape rooms במשחקי מחשב זה או שאתה עושה אותם בצורה וואו, בצורה בלתי יאומנת, או שאתה פשוט נכשל בהם. It's an escape room game, and it brings huge amount of puzzles in this game, and they never repeat. And in addition to that, you can solve every puzzle using just your mind, no dexterity required, although you may want to bring a paper and pencil. לא, אני לא אגע בזה. אני לא מעוניין. The academic theming gave us the leverage to create a wide variety of rooms that support the narrative and put players in situations they would never find themselves in real-life escape rooms. הייתי בשמחה רואה איזה שתי יוטיוברים משחקים בזה, אבל אני לא הייתי משחק בזה. Have the experience of both playing a lot of escape rooms and designing real-world escape rooms as sort of a design anchor to buoy us to. I did not anticipate the rodent assisting you. Bad turmeric. Sadly, that rat will be no help in bypassing my lasers. We really took our time to create an eclectic cast of students and faculty members that help guide you throughout the academic journey. שיחק פופי פלייטיים? אני כבר שיחקתי וסיימתי פופי פלייטיים. Building on the lessons that you get in each room and raising the stakes throughout your journey at the academy was definitely a design pillar we wanted to make sure came to לא יודע, escape rooms אתה עושה אותם בחיים אמיתיים, לא עכשיו במשחק מחשב. זה מוזר במשחק מחשב. escape rooms זה בחיים אמיתיים. Escape Academy is coming to Xbox, PlayStation, and PC on July 14th and will be available day one on Xbox Game Pass. And you can wishlist us today on Steam. We'll see you at the Academy. Thanks! Escape Academy! איזה חנונים. This game's for all those fans of organization out there, all those organizers. It's from a studio called Max Inferno, and it's a game about getting things lined up just right. It's called A Little to the Left. Huh? מה זה? אני רוצה לטף את החתול. זה יפה. זה אינטראקטיבי כזה. Hi, I'm Annie. Hi, and I'm Lucas. או שזה לא? Yep, and we're really excited to share with you today a cozy puzzle game that we've been working on called A Little to the Left. משחק צ'יל. A Little to the Left is a game where you sort, stack, and tidy up the house. לא, זה לא מעניין. In each level, puzzles are hidden among regular household objects, and you solve them by arranging items in a very particular way. אני לא, פשוט לא, זה לא מעניין.
It's all about observation and imagining the different structures that could be at play. זה מספק, זה נראה טוב, אבל לא, זה לא מעניין. It takes inspiration from our own home and some of our own little tendencies. Another big source of inspiration for the game is our cat, Rookie, איזה חמוד. who should be around here somewhere. איזה חתול חמוד. Occasionally, this cat will show up on the periphery of your gameplay and undo your tidy work, just to shake things up a little bit. חתול. The game starts off pretty simple, but as you progress, the logic behind the puzzles becomes a little more surreal. זה פיקניק. זה נראה משחק מספק. Actually, every day brings something new. With the daily tidy delivery, you get even more out of our favorite puzzles. And you earn fun badges too. Well, thanks for stopping by. We hope you enjoy A Little to the Left. נחמד. This is later this year. זה חמוד, אבל אני מצפה לדברים גדולים יותר. נחמד. I've been excited about this one ever since it was announced ages ago. It's from developer Gummy Cat. It's called Bear and Breakfast. And the title says it all. You're a bear, you run in bed and breakfast in the woods, and it's really freaking fun. We're debuting a brand new animated trailer, a bunch of gameplay you've never seen, and finally announcing a release date. מה זה? ככה נראה בד אנד ברקפסט בארצות הברית? I'm Ioana. And I'm Raresh. We're from Gummy Cat in Romania. רומניה. היה משהו מוזר במבטא שלהם. It's a laid-back management adventure game where you build and run a D&D in the woods, but you're a bear. בוא נראה מה הגיימפליי. In Bear and Breakfast, a young, curious bear from Silver Valley lives in a small home with his mom and two best friends. לא. ויתרתי. We grew up on management sims. Games like Theme Hospital were big inspirations for us, but we also wanted to make a game that tells a story alongside the usual management stuff. So it turns out that humans are coming back for some reason, and they need a place to stay. There's old rundown buildings all over the place, and you're just the bear for the job. Among Us. Among Us. The game follows a linear story that you advance God of War. Finding materials, building rooms, crafting furniture, and decorating stuff. אני רוצה God of War, אני מרגיש נוסטלגי לזה. The actual furniture you do make awards different kinds of points. For instance, beds give comfort, showers give hygiene, that type of thing. You have to make sure that your room scores are high enough to satisfy whatever your guests are asking for.
Each type of score comes with its own challenges. For example, later on, you need to cook food for your guests through a minigame. There's a lot more to Bed and Breakfast, but you can play at your own pace since the game won't rush you. Oh, and there's definitely no creepy subplot hidden somewhere in the forest. לא אכפת. ממש, אבל ממש לאף אחד לא We're אכפת. very excited to be part of Day of the Devs this year, and we can't wait to introduce you all to Hank and his friends when Bed and Breakfast launches later this summer. Thank you. לא, זה לא משחק לטעמי, סורי. משהו מעניין בבקשה, God of War. I don't want to say a lot about this next one. It's full of secrets and puzzles and mystery that are best discovered on your own. It's a beautiful game from a studio called Shared Memory. It's a pixel art Metroidvania full of interesting creatures. It's called Animal Well. Hi, I'm Billy Basso. Today I'm going to be showing you a game I've been working on called Animal Well. In Animal Well, you explore a surreal and sometimes dangerous pixel art labyrinth that is filled with secrets. לא, עזבו אותי מה... לא, זה לא נראה אפילינג. זה לא אפילינג בשבילי. As you explore, you'll encounter various creatures, but it's not always clear. אני מכיר אנשים שאוהבו את זה, אבל אני אישית לא אוהב את זה. Proceed with some amount of caution. Throughout the game, you're going to find various items that will give you new abilities and help you solve some puzzles. אחי, מה זה? Every item in the game has multiple uses, but you're going to have to experiment if you want to figure out what they all are. Animal Well is a pixel art game. That's not just a pander to nostalgia. Instead, I'm viewing it as a technical opportunity. A 4K TV screen has 144 times as many pixels, but that means I have 144 times as much processing power to apply to each pixel. Throughout the game, זה יפה, אבל לא יודע, זה פחות מעניין. lighting effects that haven't really been used in a pixel art game before. Designing Animal Well is a layered experience. So what that means is the base layer is something the average person can play through and enjoy to completion. But then there's a second layer, which for most games you would consider this part 100%ing the game. There are lots of hidden items in nooks and crannies throughout the world. אחי, זה גם גיימפליי קל. נראה משחק קל. The third layer has puzzles that don't really present themselves as puzzles. They might go unnoticed for years, potentially, or they might require some community collaboration to solve. Also, there's a puzzle in this video that may require some community collaboration to understand. But the first time people אחי, יש לו חדר מגניב. יש לו חדר ממש מגניב. And then while you're doing that, you can maybe wishlist it. But yeah, thank you so much. יש אנשים ששחקו בזה ואוהבו את זה, אבל אני אישית לא.
Animal well. Well done. Next up is Naiad, a colorful exploration game where you play as a water nymph, traversing a zen and peaceful world. This game comes to us from Highwarp, a solo developer from Spain. Hi, I'm really happy to be part of the 10th anniversary of Day of the Devs. אחי, הוא כל כך ספרדי. I'm Melwin from Highwarp, a solo dev indie studio from Spain. גם לא, יש... אחי, מה קורה עם החדרים שלהם? החדרים שלהם ממש מגניבים. I will say with you a preview of Naiad. A relaxing exploration adventure about flowing by a river. I put all my love creating every part of this game, so please enjoy. זה נראה יפה. נראה ממש יפה. אבל זה משחק צ'יל? אני לא יודע. וואי, כל המשחקים עד עכשיו היו ממש ממש יפים. כל האינדי היו ממש יפים. Naiad will grow up and mature, obtaining vitality from floating leaves and flowers, learning to swim like a duck, dive like a fish, dance like a frog, finding other adorable friends like butterflies, rabbits, snakes, turtles, crocodiles, and much more. Help them to find their way, avoiding obstacles and מה שאני באינדי, שלמי שיוצר אותם אשכרה בדיוק, הם משקיעים את הלב שלהם ואת האכפתיות שלהם בזה. A joyful creek, and more. Water symbolizing life starts pure and fresh, and little by little it will be fading into dark. You can sing to regenerate the nature, making sprout flowers in the path, and you must do your best, because the humans are controlling this river. Humans create their own fake rivers, like these noisy roads with strange smoke creatures. You are the guardian of this river, and that seems to be a difficult task, but כן, אחי, זה ממש יפה. will take care of you from the sky. The beautiful hair of Naiad is like its vitality. You can make it grow up under the sun rays, הייתי רואה מישהו משחק בזה, אתם יודעים? even tie small flowers on it. Creating Naiad, I focused on a wholesome experience. Enjoy it at your own pace, exploring and flowing. Naiad will be available for PC and consoles by the end of this year. Thank you for watching. נחמד. אחי, תראו את השווארמה הזאתי. תראו איזה שווארמה. אני הייתי אוכל את זה. זה גם מתאים ללחם. Hunt and gather to care for your settlement, explore the ancient world around you, and best of all, become a friend to the mammoths. This is Roots of Pacha. Hi, I'm Timo, co-founder of Soraden. אחי, תראו גם את כל המפתחי אינדי, הם צעירים כאלו. מאושרים. Hola a todos, I am Dancer, the main artist. And I'm Johnny, Timo's brother. We are the team developing Roots of Pacha, a farming sim set in the Stone Age where you help your clan develop the ideas that shape humanity. Shaman. Time when there weren't stores to buy seeds or anything else. You built your village from the ground up. אם אני הולך לישון, יהיה משחקים טובים. אני קמה מזל הפוך. Starting small, you'll explore the regions of this new land, discovering plants and resources along the way. Many of the ideas you develop were the cornerstones of early civilizations like farming, domesticating animals, and the creation of tools that are now common. Ideas will build on one another, and after a while, you'll find your community transformed.
You'll venture into the caves to meet the spiritual world, to try and explain who you are זה לא and why חלום, you're here. זה לא חלום. הכל לא חלום. The game's Stone Age setting was inspired by the book The Clan of the Cave Bear. Roots of Pacha is set in simpler times, but the society is still complex. For example, finding something to eat went from satisfying a basic need to making a dish and creating a reason to gather. As you discover ways to make life easier, you'll find time to experience all the fun Pacha's world has to offer. God of War. You'll get to know your clan, meet others living around you, and maybe even find that special someone. God of War. God of War. Our love of farming sims started with the first Harvest Moons, and Stardew Valley took it to the next level. Stardew At Roots of Valley? Pacha, we want to make our own unique contribution to this genre. We're working on this project with all of our hearts. We're super excited for you to play the final version. In the meantime, we have a brand new demo that just went live today. Thanks for having us. Muchas gracias. Gracias. And now I am very pleased to present a world premiere from our friends at Us2 Games, the folks who brought you Monument Valley, Alba, and a bunch of other really, really cool games. Here it is. די כבר עם המשחקים העצובים, הלב שלי הולך להישבר. And great about games and deliver that to everybody. So with Monument Valley, we made people care about a character for the first time if they'd never really engaged with games very much. And with Albra Wildlife Adventure, we and packaged that into a kind of theme about saving an island that more people are going to want to engage with than just the hardcore. And with this game, what we really want to do is take these genres that we really love, like roguelike games and turn-based tactics, add a little bit of sports game in there as well, and themes about dreams and conflicting fears, and really package that together into something that feels really unique. In the game, you play the role of Desta. He's a young person in their early 20s. He's coming home for the first time, having not left home in the very best way. Their relationship with their mother and their family and their friends, there's a few of them that were a little bit broken. And they were broken because they didn't really have the words to say. And their father, who used to be a big part of their life, unfortunately passes away, and they don't have those tools and that person to lean on to bridge that gap. So they manage to go home, they find this old ball they used to play with their dad. And when they try and fall asleep with it, they find themselves in a world between worlds, neither asleep nor awake. And when they're in this, they can explore these moments, these memories, and solve these creative problems through a ball game. And when they do that, they find the right words to say to confront these people. The people we're going to be meeting in Desta's dreams are people who were significant to Desta before they left town a couple of years back. And there are lots of people they don't know quite as well, too, and some people who have been shaped by Desta's impression of them in their dreams. But they've all had profound impact on Desta's life. These characters are really interesting because all of them are interwoven as part of Desta's story, but also with each other. They don't just appear as abstractions, but they really feel like a part of the makeup of Desta's background. One way or another, the people that Desta meets throughout the game helped Desta become who they are today. And they've taught Desta a number of different things, like standing up for themselves, taking risks, expressing themselves, and more. There are a few different themes in the story, but I would say that אם הייתי רוצה לשחק משחק עצוב, הייתי מדליק חומות של תקווה. Perseverance and reawakening. No pun intended. It feels like we've been able to put a lot of ourselves into Desta. The same is true for pretty much all of our games, but Desta in particular is very personal to a lot of the members of the team. I'm sure we can all relate to some of the themes of maybe having ghosted a friend and not being sure how you could like
dwelling over how you might have said something in a conversation and like having that play over and over in your mind, which is like one of the core themes of the game. It's definitely got more depth and more game mechanics than anything we've made before, and it's been designed from the ground up to be a multi-platform title. We're really looking forward to telling you more about Destiny between the coming weeks and the coming months. This next game is called Shim. It's a shadow platformer. You're a little blobby character platforming around inside shadows. And a game with a really cool art style. I hope you like it. Hi, I'm Ewout and I'm the developer of Schim. And I'm Niels from Schim, and I help Ewout develop Schim. We're located in the north of the Netherlands in a town called Leeuwarden. We are a team of 2 plus the talented people at Moonseller who do the audio. אני זוכר את זה, ראיתי את זה בטיקטוק. זה נחמד. אבל עוד פעם, מה המטרה של המשחק? Schim is a game where you move around in shadows. You play as a Schim, a shadow creature. זה נחמד, אבל מה המטרה? As a whole, Schim is made to be approachable for a variety of players. At its core, it's about jumping around in shadows and platforming towards the end of a level. Each shadow has their own Schim. The player plays around as a Schim of a human. However, this Schim is separated from that person and it's up to you to find your way back. אני צל של בן אדם ואני צריך למצוא את הבן אדם? Other Schim characters who have also been separated. זה אחת המטרה. You can help them by finding their object. Schim takes big inspiration from the feeling of playing as a child. Playing a imaginary game with made up rules. Move around in shadows and jump to the next shadow. זה נראה כאילו משעמם אחרי איזה 15 דקות, חצי שעה. אחרי חצי שעה אתה ממצא את זה. זה יפה, אבל... Check it out and follow us at schimgame.com. אני יודע. Hi everyone, and thank you Dev the Dev for having us this year. I'm Anne, the manager of Asobu, a community hub for indie game creators in Tokyo. We have a space where people can come to work and meet other people, do small gatherings, and we are helping Japanese devs by introducing them to platforms, console publishers, helping them on marketing, or as usually they don't speak English, helping them to apply to overseas events like this one. And we're also doing a lot of online contents and streams, like our big Asobu Indie Showcase, which will be aired this summer in English and Japanese, or our monthly indie collection, and podcasts, and many other things you can check on YouTube and Twitch. But first, let's check 2 really cool Japanese titles. 2 Japanese titles, מה? The Frog Travel, מה? ריאז. ג'פן, 1997. הכל ביפנית, זה אפילינג. Fox and Frog Travelers, The Demon of Arashino Island, is a 3D action-adventure game with a Japanese-inspired atmosphere. We'll play as Fox, her girl will find herself on Arashino Island and starts traveling. Torii gates, Fusto lantern and neon gives light and color to the game. But something is lurking in the shadows, inching even closer. Fox and Frog Travelers is developed by Rias, an illustrator and concept artist that came up with the idea for it, based on one of his illustrations. Fox and Frog Long Journey Through the Night is planned for release in a few years.
First game of the young solo developer Yo Fuji, Goodbye World is a narrative game about two young indie game creators, the shy Kani and the extrovert Kumade. Mixing influences from comics like Ghost World and games like The Beginner's Guide or Moses 3, Goodbye World is a tale about the passion and struggles that comes with game creation. Through 13 chapters of the story, rendered in beautiful pixel art in a resolution close to the Super NES and Game Boy Advance. Goodbye World is due out on Steam later this year. If you like those games, don't hesitate to wishlist and to follow the dev on Twitter. And if you are interested by Japanese indie scene or indie games, you can follow us on Twitter, on Discord, chat with us, and watch our indie game showcase, which is coming this summer. And thank you again for watching, and Day of the Dev for having us. The process of moving to a new city can be daunting. Our next game, Birth, from solo developer Madison Carr, who hails from Chicago, explores the idea of quelling loneliness through this puzzle adventure. Hi, my name is Madison, and I am making a game called Birth. מה הם רוצים ממני? מה הם רוצים ממני? Birth is a point-and-click puzzle game about living alone in a large city. כל שנייה ושנייה אני מתחיל להבין את מימס בתיש המניות. אני מעדיף להפסיד את כל הכסף שלי בבורסה מאשר לשלם לאחד המשחקים האלו. You will explore libraries and post offices and museums and cafes and apartments that don't belong to you. In each of these buildings, you will meet creatures, and you will get to know them by searching through their personal belongings. Their laptops and phones. אחי, נשבע 3 שעות של כלום. Within these personal belongings, there are puzzles. Some are physics-based, some are pattern-based, some are abstract. There are no instructions, and you are rarely doing the same thing twice. Alongside the main game, there are optional hidden tokens that you can find to unlock secret buildings and treasures. Birth comes out this August. I made this game with my whole heart, and I hope that you like it. המשחק שלך הולך להיכשל, סליחה שאני אומר את זה. אחי, איפה God of War? אני רוצה God of War. In our next title, How to Say Goodbye, you play as the ghost of a person who's recently died and is embarking on the journey of accepting their own death. The mechanics underscore the message that there's always a way through grief. You may get stuck, but you can always stop, reevaluate, and keep moving. It's all just part of the puzzle. Hi, I'm Florian, co-author of the upcoming narrative puzzle game, How to Say Goodbye. מה זה משחק פאזלים הזה? In How
אנחנו כבר איזה 3 שעות בחרא הזה. תשמעי שזה קצר, אתם יודעים? 6 שעות, אחי. Sounds lame next. הנה, זה מה שצריך, זה מה שצריך. אני באמת חושב שצריך בכל announcement כזה לשים איזה פול שיגידו האם נדלג כן או לא, ואז אחרי איזה 5 דקות הם מצביעים. ואם מדלגים אז מדלגים כי זה באמת לא מעניין, אם לא מדלגים אז ממשיכים לראות. אתם מבינים כמה זה חונק? מה לבל הוא עושה? איך הוא מגיב לזה? מה קורה איתו? משהו ברמה... כן, אני נגיד ממש אהבתי את המשחק, ממש אהבתי, באמת, זה נראה לי משחק אימה הכי טוב ששיחקתי. פופי פלייטיים. וואלה, משחק ממש טוב, אחי. באמת, משחק כיף, אחי, הוא אימה, אבל הוא מעניין, אתה עושה דברים, אתה מבין? מה, אני מסכים איתו. לא, פאקינג הולך, מרים מכתבים וכאילו... מה, אני מסכים עם זה, רגע, לבלין. בטח סיימת כבר את הלייב, לא? כן. הוא ראה שזה לא מעניין. אתה מבין? ואז אנחנו אומרים על של סוני, אחי, יכול להיות עוד חודש, עוד חודשיים. בסדר. תודה רבה על הפולו. איפה הגד אוף וור? אני מצפה לגד אוף וור. זהו, זה האנונסמנט האחרון של דבלפר דיג'יטל? זהו? אחי, אני רוצה את הוויזרד וויזגן, זה בווישליסט שלי כבר שנה. איפה זה? תענו לי כבר. זה אצלי שנה בווישליסט, איפה זה? הנה, עדד 29/6/2021, עכשיו 2022. לא לי דברים שאני אוהב. We're not done with the Day of the Devs 10th anniversary just yet. If you go to dayofthedevs.com and sign up for our בבקשה, סתמו את הפה, גד אוף וור. גד אוף וור. אם יש גד אוף וור אני מתאסלם, אני הופך ליהודי, מה שתרצו. גד אוף וור. הוא חמוד, אני אוהב אותו. גד אוף וור. Aha! You thought it was over, but it is actually not. Day of the Devs continues with a special after-party performance by the one and only Peter Berkman of Anamanaguchi fame. He's debuting from a game called Guardians of Slumberland. And the reason you haven't heard of it is because it's debuting on Kickstarter at this very freaking moment. Enjoy. See you later. Thanks for tuning in to End it. Bye. End it. אני ישן. אני רוצה כמוהו, אני גם כן רוצה לישון. זה משחקים לילדים קטנים. לא, את הריל שיט. מה שאנחנו רוצים, את הגד אוף וור. אבל תמיד שומרים את הטוב לסוף. הגד אוף וור יהיה בסוף.
אחי, זה משחק לפעוטות. זה משחק לפעוטות, פשוט תנו לי את God of War כבר. Can you throw candy and take over friendly creatures like in the Capco? מה? מה יש שם? דוגדם, יא ורג'ן. מוזיקה עושה לי לפחות, המוזיקה הזאת עושה לי להתאבד. לא, זו מוזיקה נחמדה, צ'יל, אבל אני רוצה כבר את God of War. אני אמשיך לחפור על זה, אבל אני רוצה את זה. תנו לי את זה כבר. EDP סימולטור. אני מת EDP סימולטור. יהיה, שומרים את הטוב לסוף. שומרים את הטוב לסוף. מתי יהיה הנינטנדו דיירקט הבא? When will there be... When is the next... אני לא אכפת לי, זה כל כך משעמם. דיירקט. 9 לפברואר? מה? אחי, למה נותנים לזה יותר מדי זמן? אתם אומרים לי שבפברואר יהיה נינטנדו דיירקט? EDP סימולטור. אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר. רגע. אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר. לא, משהו כאן לא טוב. אין לי מושג מתי זה יצא. 2/9. אחי, הצ'אט כאן זה הדבר הכי מסרטן בעולם, אני מעדיף לראות את הצ'אט של מאסטר וואד. אם מישהו ישחק בזה בארץ, אני הולך להרביץ לו מכות. כמה זמן טריילר? יאללה, נקסט. טריילר של הטרדות מיניות סימולטור. כבר שעה טריילר. לא רוצה להישאר על הדבר הזה יותר מדי זמן. כן, הורגים את הילד? איזה אינטרנט יש לי? הוט. אני הרגו את הילד. לא הורגים את הילד, אחי. תורגים את הילד. אחי, אני לא צריך לראות 25 שניות של מישהו אוסף וזורק דברים.
לכם מה יש לי. אני רוצה לעמוד. הלוואי שזה יהיה המשחק הכי נגטיבי בעולם, כאילו המשחק עם הביקורת הכי רעות בעולם. מישהו שאשכרה הולך לאפטר פארטי כדי לראות את המשחק הזה? פאקינג חסר חיים, נשבע לכם. God of War? זה המשחק הזה, זה סטי? לא. זה כמה משחקים. לצערי מה שראינו עכשיו אמור לסחוב את קהילת הגיימינג. זהו, סיימנו? סיימנו צ'אט. רגע, סיימנו את הסשן של ה-Developers או שסיימנו את הכל, את כל הסאמר הזה? אחי, אם זה הסוף, אני לא יודע מה אני עושה. אני רוצה את God of War כבר. The Games and Online Harassment Hotline is a text message-based, anonymous, and confidential emotional support hotline. And it's created specifically for the gaming community. Because we're gamers and creators, and we want to help each other. So, how does it work? Well, you text us and we listen. Our hotline is 100% anonymous. We can talk about anything you need to, and only what you want to. The Games and Online Harassment Hotline is an inclusive resource for anyone, no matter how you identify. If you feel that you need emotional support, you can start right now by texting support to 23368, and our qualified responders will be there to listen to you, free of charge. Reach out. Harassment Hotline is an inclusive resource for anyone, no matter how you identify. If you feel that you need emotional support, you can start right now by texting support, and our qualified help, and let's make this community a better place to work and play. אחי. זהו. אני לא יודע אם זה הכל. זה הכל? זה הכל? צ'רלי, תעודד אותי. I know I'm tardy to the party with this subject, and I'm sure you've already seen it by now since it happened a few days ago, but just like Game of Thrones Season 8, it just keeps getting worse. It's the Actman situation, Actman versus YouTube. The Actman is a large YouTuber who recently posted an hour-long video, basically an ESPN 30 for 30 documentary, on another YouTube channel going over all the awful... לא אכפת לי. אחי, זה הכל. זה הכל. וואו, זה היה מאכזב. אלא נקי. יש איזה רק כמה. בוא נראה מה אשכרה דברים שאני אהבתי מכאן. אשכרה דברים חדשים שאני מתרגש אליהם. משחק אחד שמתי בווישליסט, שזה המשחק הזה. איזה אכזבה. איזה אכזבה זה. נאמבר 1, ביבי, נאמבר 1. אין על ביבי. רק ביבי, חברים. הוא ישלח על האיטמן, אחי, יגמור אותי. יואו, אחי. חבר'ה, אם אני מת, תדעו שלא התאבדתי, סבבה? אני לא ארוג את עצמי. אם אני מת זה לא אני. צ'אט. אין God of War. אין God of War. זה הבזבוז של 3 שעות. כן, בזבוז של 3 שעות
בשביל משהו שבסוף אין God of War. איפה ענקי? איפה ענקי באמת? איזה אכזבה זה, זה כל כך אכזבה. רגע, אני רוצה לבדוק משהו. אני בודק אם יש את צ'פטר 152. אין. זה היה בזבוז זמן טוטלי. זה באמת היה בזבוז זמן טוטלי. בוא נראה מורביוס. אתה ממש רוצה שאני אתאבד כאן בלייב, שאני עכשיו אתלה את החבל על המעברר. מה עשיתי? טוב צ'אט, אנחנו נתראה בלייב הבא, שבוע הבא. לא... פורסדן בלייב? הוא עדיין בלייב? לא. הוא בלייב? נראה לי הוא עבר לטוויץ'. בוא נבדוק את הטוויץ' שנייה. לא, הוא גם לא בטוויץ'. טוב צ'אט, אני מקווה שנהנתם ממני ישן ומעביר את הדעה הנכה שלי על משחקי מחשב ועל קהילת הגיימינג העולמית. אנחנו נתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי. רגע. שים... ביי צ'אט. חולה עליכם. נתראה שבוע הבא. שבת שלום. Thank you.